הזוהר הקדוש דף היום אישור למתחילים, חונים היום עמודים, סמך דלת, סמך ה' סמך ו' בפרשת ויחי, מאמר הצלם. מה זה צלם? כתוב בצלם יתהלך איש. הצלם זה הכוח שמאפשר חיות לאדם. אדם בטבעו הוא גולם, חומר, בשר ודם, וצריך לתת לו נשמה שחלק אלו כבימל. איך אפשר לחבר דבר כל כך עצום, אור, עם כלי, כשהם כל כך נפרדים זה מזה? צריך משהו שנותן קשר ביניהם. לדבר שמקשר ביניהם קוראים צלם. מה זה צלם? סוג של היגיון שמתאים, שיכול לחבר בין הגוף לבין הנשמה, בין אור לבין כלי. אור ישירות בכלי, אין אפשרות. צריך משהו שיחבר ביניהם. לגוף הזה קוראים, שמחבר ביניהם קוראים צלם. הוא דומה מאוד לגוף. זה כמו גוף דק מאוד שניתן לאדם. אבל כל זה מדובר רק מצד המוחין של האדם, רק מצד המוח. כי האור הוא המוחין. אחר כך גם בתוך הגוף עצמו, כשמתפשט מהראש לגוף, יש גם משהו שמחבר בתוך הגוף עצמו, גם יש משהו שצריך לחבר בין הגוף לבין התענוג. שהתענוג לא מתקבל ישירות בגוף, יש משהו גם, גוף אמצעי שמחבר ביניהם. כרגע על מה אנחנו מדברים? על הגוף הזה, שקוראים לו צלם, שמחבר בין האור לבין המוח של האדם. כי שם מתקבלת החיות, שם מתקבלת הנשמה. אומר דבר מאוד יפה, אומר גוי, יש הבדל בין גוי לישראל. כשישראל, חס ושלום, נפטר מן העולם, אז הוא מתאמן לכל גוף, לבית, אבל גוף של אקום אינו מתאמן, וזה פלא פלאים. היינו רוצים לחשוב על גוף של אקום שהוא ממש לא בסדר, הוא ממש מתאמן. אומר לא, גוף של ישראל מתאמן יותר, יותר מזה, גוף של אקום, דווקא כשהוא חי, הוא מתאמן. ולא צריך לבוא איתו בקרבה, קרבת בשר. כמו שלמדנו בפרשת מטות, בזוהר. למה כל כך? אתה אומר את זה קצת למצב נפשי, להבנה נפשית. כשיש לך דבר רע, דבר רע, אבל יש בו היגיון, יש בו חיות, אז הוא מתאמן כשהוא קיים. אבל אם אדם, אין לו בזה חיות, אלא זה רק דבר טכני, אז זה לא כל כך משפיע עליו. לכן גוי, כשיש בו חיות, כשאדם מתנהג כמו גוי, אבל יש לו חשק בזה, ויש לו חיות, ויש לו היגיון, ויש לו השקפה, אז זה דבר שמאוד מאוד מסיט את האדם מדרך האמת. ולכן זה מטמא אותו. אבל אם הוא עושה דבר, כי הכריחו אותו. אין לו בזה את החיות. אין לו היגיון שצריך לעשות ככה. לפעמים הוא רוצה לברוח מזה. הוא עושה את זה כמו שכפרו השד. כי אין לו ברירה, הוא צריך לעבוד, צריך להתפרנס, צריך לעשות פעולות, הוא לא רוצה את זה, הוא רוצה לעשות דברים יותר חשובים בחיים, רק אין לו ברירה. אז זה כמו רק הפעולה. לכן, אחת הבעיות הגדולות של בני אדם, שמתחילים לתת תירוצים לדברים הלא בסדר שלהם. והתירוצים האלה כאילו נותנים חיות בתוך הדברים הלא בסדר. ואז התירוצים האלה הופכים להיות כמו חיות של מעשה שהוא מעשה של גוי. לעומת זאת, מעשה של יהודי, ישב, למד תורה, עזר לבני אדם, אוהב את עם ישראל וכן הלאה. ואז הוא מאבד את כל ההיגיון שבזה, אבל משהו מזה נשאר. בגלל שמשהו מזה נשאר, אז כל המעשה משתלט, כל ההיגיון של הפרקטיקה, של המעשה, משתלט על זה והופך את זה לתומה לגמרי. ואז יהודי מומר, או הרבה אנשים, שחזרו בשאלה אם יהיו יותר גרועים מהדתיים, או יותר גרועים מעם ישראל המומרים, והם מביאים את הצרות הכי גדולות. למה כל כך? כי הם צריכים הצדקה. הם משתמשים בכוח הזה של אותו חיות מעטה שנשארת. כי אם יש חיות גדולה, אפשר להתגבר עליה. אבל אם אין חיות גדולה, אז התומה מתגברת עליה. אגב, כך הוא רוצה לספר לנו שיש בית צלמים. שתי סוגי היגיון. היגיון אחד, שאתה צריך לרצות. היגיון שני, שאתה צריך ליהנות. זה צלם. בסוגי ההיגיונות האלה אתה צריך לחיות. אתה לא יכול לקבל את האור האלוקים בלי להשתוקק אליו.
מה, לא, לא תרצה? אתה עושה טובה לקדוש ברוך הוא שאתה מקבל את האור? אתה עושה לו טובה, אני לא רוצה, אבל ללמד, אפילו אם אני לא רוצה. לא, רוצה שתרצה. וזה בית הצלמים, שאדם צריך לקבל. כשאדם מקבל את הצלמים, הוא חי. כשאין לו את הצלמים, הוא מת. יש סדר כזה שהצלמים האלה באים מהעליון. יש קשר בין העליון לתחתון. איך בדיוק נעשה הקשר? זה קצת בשור של המתקדמים דיברנו מזה. זה אחר בדי עליון שיורדים לגלגלת הביניים. את התחתון, זה לא כל כך משנה לפה. אבל הבורא התברך ברחמיו, הוריד לנו תורה, הביא לנו צדיקים, שנתנו לנו דרך התורה את צורי הגיון האלה. התורה היא מחברת בינינו לבין האור האלוקי. לכן רק לפי היגיון התורה אפשר לקבל את האור האלוקי. בלי היגיון התורה, שהוא היגיון אמוני, אי אפשר לקבל את האור האלוקי. ואם אדם מקבל את האור הזה בלי הצלם, הוא אדם מת. הוא כמו גוי. לכן חייב ללמוד תורה. לכן התורה מחזקת לנו את בחינת הצלמים. אומר לנו שהצלמים האלה מתקיימים גם בסדר השנה. בתשרה, שאז נברא העולם, אז בא האני של האדם, ואז שואלים אותו, איך אתה משתמש בו? האם יש לך צלמים או אין לך צלמים? ואז בודקים את האדם. ואז יום הדין. כותבים לו פתק ששמים אותו בסל. ואומרים לו, תחזור בתשובה. אם חוזר בתשובה, דהיינו מחזק את הצלמים ומקבל על עצמו היגיון אמוני. למשל, שיש מלך בעולם. תוקע בשופר אומר, אני מקבל על עצמי היגיון, יש מלך בעולם ואני עבד שלו. אם מקבל את הצלמים ועושה תשובה, חותמים אותו לטוב. אבל מה ביום הכיפורים? אבל אם עשה תשובה רק חלקית, אז מחכים עד שמיני חג עצרת, ורק אז חותמים אותו. בינתיים נותנים לו אפשרות לעשות תשובה. לפי איך שחותמים, ככה יוצא. בהושענא רבה נותנים לו עוד הזדמנות לעשות תיקון, ואז הוא יכול לבדוק את עצמו. לפי הצלם. אם חסר איבר מסוים, הוא יודע שהאיבר הזה חסר בפרצוף האמונה שלו. כי הצלם זה הצד האמוני שנותן לו את הקיום של היהודי שבו. איזה סוגי היגיון יש לו? היגיון צריך להאמין בו. היגיון זה סוג האמונה שלי. אנשים חושבים שההיגיון זה השכל. לא. השכל צריך לעבוד דרך איזושהי חוקה מסוימת. יש לי אמונה שלכל תוצאה יש סיבה. אבל זה אמונה. ואני חי על פי האמונות הללו. אז זה בסדר השנה קורה. אז אדם יכול לבדוק את עצמו. ולראות, הוא אומר, אני מקבל את התורה, מקבל שיש בורא בעולם. אבל אני לא מקבל, למשל, מה לא מקבל? לא מקבל שצריך לעבוד בקבוצת חברים. חסר לו משהו, לאדם הזה. חסר לו משהו מגופי האמונה שלו, משהו חסר לו. אז במקום הזה לא תהיה לו חיות. האדם אומר, אני יש לי גם, צריך להתבטל לבורא, אבל לא צריך להתבטל לרב. חסר לו משהו. אומר, אני לא צריך לאהוב את אשתי, לא צריך לאהוב את ילדיי, לא צריך לאהוב את עם ישראל, מספיק שאני אוהב חבר אחד שלי. חסר לו משהו בהבנה. אומר, אני רוצה רק חיצוניות התורה, לא רוצה פנימיות התורה. חסר לו משהו באמונה. על זה בודקים אותו. אומר, ביום הדין תבדוק את עצמך על הדברים הללו. אם האמונה שלך היא שלמה, אם היא לא שלמה, משהו חסר בה, תבדוק את עצמך. תבדוק דרך י"ג העיקרים, תבדוק דרך המרחב, תבדוק דרך פרצוף של חומת הקבלה, דרך ימין שמאל באמצע, יש הרבה סוגי בדיקות. אבל איך אתה בודק? לפי אור האמונה. מה זה אור? תענוג. כמה אתה מתענג אם אתה חושב בצורה הזאת? למשל אומרים לך, תשמע, מהיום אתה תאהב את חברך. כמה תענוג יש לך בזה? לעומת אומרים לך, תשמע, מחר אתה תזכה בלוטו. ממה אתה מתענג יותר? וזה בודק, אתה בודק את הצלם שלך. זה בודקים לפי אור הלבנה. אור האמונה. אור זה תענוג. לפי התענוג שלך מהאמונה. אז אתה יכול לבדוק ממה אתה מתענג, ממה לא. שאל את עצמך. מזה, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב. צריכים להכריח אותי ללמוד. לפי זה בודקים אותך. אומר לנו הצדיקים,
אשריהם, הם בודקים את ליבם כל יום ויום, לא צריכים לחכות לראש השנה, לשמיני חג עצרת. כל יום הם בודקים את ליבם, כאילו באותו יום נפטרים מן העולם. ועושים תשובה שלמה לפני אדונם. ואינם צריכים לדבר אחר, לבדוק בצל וכדומה, אלא הם כל הזמן חיים את זה, וכל הזמן נמצאים במציאות הזאת של אותה תודעה אמונית. אשריהם הצדיקים, וצריך בעזרת השם להידבק בהם. עד כאן היום, תודה רבה.